מה שאדם חושב, אומר בעל שם טוב, שם הוא נמצא. הראש שלך נהיה שור. על מה אתה חושב? כל הבטל לדבר, זה הלכה במשנה. כל הבטל לדבר הרי הוא כמור. אני אשאל אתכם שאלה. אני עכשיו רוצה להטביל מחוות. קניתי מחוות חדש. זה בייצור של גויים. זה הגיע מסין. Made in China. אתה רואה את המחוות, יש לו עיניים לוחשנות. אתה רואה את המחוות, יש לו ככה. רואים, זה מחוות סיני. מה עושים? לך לטבול אותו. כבוד הרב, שאלה. כן. אני יכול לטבול את המחוות ככה? מה זה ככה? ככה. אתה יודע, ידית בחוץ, אני טובל רק את המחוות. קשר או פסול? חייב לטבול גם את הידית. מה אני אוכל עם הידית? כל התפל לדבר הרי הוא כמור. המחוות עכשיו זה כל זה. כיוון שהמחוות, כי הידית בדלה למחוות, הידית קיבלה תורת מחוות. בין לטומאה, בין לטהרה. אם הידית נטמאה, נטמא כל המחוות. אתם יודעים מה זה? זה מטורף. כל התפל לדבר הרי הוא כמור. עכשיו בואו נשאל אתכם שאלה. פעם, היה איזה סיפור ארוך, אבל אני תמיד אוהב לספר לכם רק את הקטע האחרון שלו. פעם המלך אומר ליהודי, בוא אלה! תגיד לי מהר כמה אני שווה. ואם לא תגיד לי, אני ארוג אותך. אפשר לתת עוד כמה שאלות, אבל אני לא נכנס לזה עכשיו. היהודי הולך הביתה, אומר לו, אני אענה לך מחר בבוקר, אדוני המלך, אבל אל תכעס עליי. אומר לו, אני לא כועס, אבל דיר בלק. דיר בלק, וואלה, אם אני מוצא משהו לא לקרוב, אני מוריד לך את הראש. אתה יודע שאנחנו יהודים עוברים בין הסברסים, הסברס נשרט. הכל בסדר. היהודי בבוקר מגיע, רבותיי, הולך בשוק, מוכרים שם צלב. שתי בערב, צלב. כמה עולה? דולר. קנה בדולר צלב, שם בכיס. נו, יש לך תשובה בשבילי? אומר לו, כן, אדוני המלך, אבל עוד פעם, שלא ייקש כבודו. אמר לו, אני לא כועס, דבר. אבל תיזהר. אמר לו, אני נזהר, אבל אם זה אמיתי, אתה לא... כמה אני שווה? אמר לו, אדוני המלך, אתה שווה דולר. מה? יצא לו כסף מהאוזניים. דולר! אמר לו, אדוני לא יחס, אמר לו יחס. אם אתה לא מסביר לי, אני הורג אותך עכשיו. אמר לו, אדוני המלך, מה זה? צלב, מה זה עושה אצלך? אמר לו, עכשיו קניתי. זה עלה לי דולר. אתה משתחווה אליו, אני חושב שאתה שווה חצי דולר. כי מי שמשתחווה למשהו נהיה לפחות חצי ממנו, לא? בטל אליו, דולר. אני החברתי, אמרתי, אתה כמור. דולר. האם אתה משתחווה לזה, אז אתה מתבטא לזה, אז אני צודק או לא צודק? המלך בלע את הלשון. צא החוצה לפני שאני תעצבן. השתובב ברח. רבותיי, אם אתה משתחווה לכדור, אתה שווה כדור. אתה משתחווה לתמונות של בר מינן של לכלוך וזוהמה, זה התמונה שלך. להבדיל אלף אלפי הבדלות, אנחנו אומרים בעלינו לשבח. עלינו לשבח לאדון הכל. לתת גדולה ליוצר בראשית, שלא עשה לו גוי הארצות. ולא שמענו שפחות אדמה, שהם משתחווים לאבל וריק. אז מה הם בעצמם? כמו הם יהיו, עושה הם. הם אבל וריק. כמה הם שווים? כמו הפסל. כמו הם יהיו עושה, מה הפסל שווה? כלום, חתיכת עץ. פה להם ולא ידברו, עיניים להם ולא יראו. כמו הם יהיו עושה, כל אשר מותח מהם. אז מה הם שווים? אבל וריק. אבל אנחנו משתחווים למה? למלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא זה הכל. כל מה שיש בעולם זה הכל לפניו כמו גרגר אבק. אז אם אני מתבטל לקדוש ברוך הוא, אז מה אני שווה? אני שווה הכל.